You know what I'm making the film about? No. About anti-Semitism. Anti-Semitism, what's that mean? It means when people hate the Jewish people. No way, man. The Jewish people control the world. Yeah? Of course. Being an Israeli Jew, I have never experienced anti-Semitism myself, but it's a phrase that always seems to be in the air. Three words seem to appear over and over again: Holocaust, Nazi, anti-Semitism. Living in a country that was founded to give the Jewish people a safe place to live in, I found this really disturbing. So I decided I wanted to learn more about the subject. This is my grandmother. She's over 90 years old and she lives in Jerusalem. I decided to tell her about the film I am making. אני ישראלי, כן? אני אף פעם לא הרגשתי מה זה אנטישמיות. אז אני שואל מה זה בעצם, אני בא ומנסה להבין מה זה. נו, אז עכשיו אתה יודע מה זה? אני לומד. אתה לומד. זו הסבתא שלך יפהפייה, זו אני. Her family emigrated from Russia in the 19th century because of the strong Zionist ideology. The first Zionists came to Israel, or Palestine as it was then, because they thought it was the only solution to anti-Semitism. אנחנו ציונים נלהבים. אנחנו לא נחליף את המדינה ולא נחליף את העם בשום פנים ואופן. לכן כשמדברים על דברים כאלה, זה פוגע. זה מרגיז. איזה דברים? על יהודים, על אנטישמים, על הדברים כאלה. אבל הם אומרים שיש שם הרבה אנטישמים. איפה שמה? אז למה הם לא באים אם יש אנטישמים? אם יש אנטישמים, למה הם לא באים? עד שירגו אותם. מה? אז למה באמת הם לא באים? למה הם לא באים? הם אוהבים כסף, יהודי אוהב כסף. יהודי זה רמאי. יהודי זה רמאי. והוא עושה שם כסף, למה לא לבוא פה ולעבוד, אם הוא יכול לעשות שם כסף בלי לעבוד? למה לא? שם הם לא עובדים? הם לא עובדים, זה שאני אומרת. שם יש להם כסף בלי לעבוד, פה אם יעבדו, יצטרכו לעבוד. איך יש להם כסף בלי לעבוד? איך יש להם כסף בלי לעבוד? איך עשו כסף? ריבית, מלווה בריבית, ובתי מרזח פה, ויין פה, וזה שם. זה הם יודעים, יהודי יודע את הפוילשטיק האלה. יהודי יודע את הפוילשטיק האלה. אני אומרת לך, אני היהודי האמיתית. לא כסף מסנוור אותי, שום דבר לא. אבל את מדברת כמו האנטישמים, שאומרים על היהודים שהם לא עובדים והם עושים... לא, אני לא מדברת. אני אומרת, הם רוצים להיות שם, שיפסם להם, עד שאולי יבוא מישהו, היטלר אחר ויהרוג אותם, יברחו. מה? ותנסו באמת להבין את הקשר בין אז להיום. זאת אומרת, האנטישמיות זה דבר שלא נגמר. בעקבות השואה קמה מדינת ישראל, אבל האנטישמיות זה משהו שיש עד היום, וכל הזמן תקראו עיתונים, יש מקרים אנטישמיים לכל רחבי אירופה ובארצות נוספות. כך שאתם כיהודים, כדור העתיד, ככאלה שעובדים להתגייס לצבא, צריכים לפגוש גם את הצד הזה שלנו. מלבד זה יוצא איתכם גם מאבטחים, יוצאים איתכם מאבטחים. המאבטחים לא יאפשרו לכם ליצור שום קשר עם האוכלוסייה המקומית. יפגשו שם אנשים שלא אוהבים אותנו. תראו, לא אוהבים אותנו, תחשבו שאתם, סלי, גם היום, אני אומרת לכם שוב, גם היום לא אוהבים אותנו. זה היה כאילו היכולת שלנו, שאתה יודע שאף אחד לא סובל אותך, אבל אתה גאה בזה. כאילו מגדלים אותנו מגיל קטן על זה שאנחנו נדע שיש לנו שונאים. לא יודעת, על כל מיני דברים כאלה. ובעצם כשהילד יודע שיש לו שונאים,
כאילו מה שקרה בשואה לדורות הקודמים שלו, אז זה גורם לך איזה סוג של כעס לצד השני, כאב, כעס, אפילו שנאה. כולם יודעים ששונאים יהודים. זה משהו שגם גדלנו איתו כזה, תמיד כזה השנאה ואנטישמיות. תמיד אני לא זוכרת שפעם לא הייתה אנטישמיות. זה יחזק בי את הישראלית שבי, את הציונית שבי ואת היהודייה שבי. אין ספק. אני יודע, זה מגוחך שאני אומר את זה, אבל כולם בעייתיים. צרפת היא אנטישמית, גרמניה היא אנטישמית, המדינות בדרום אמריקה הן אנטישמיות. אני לא רוצה לדבר על המדינות המוסלמיות, זה לא מדברים בכלל. הם למעשה כולם. ליטא נשארה אנטישמית, כל המדינות הבלטיות, אבל גם המדינות במערב, אנגליה היא אנטישמית. זאת אומרת, הם כולם אנטישמים, רק קמו... ועכשיו קורה איזה מצב ששומעים איזשהו פיצוץ, לא משנה כרגע מה שאני מבקש דבר ראשון, כולם לשבת או לשכב אפילו במעברים כמה שיותר מהר, בסדר? Izrael? No to mów po Izraelu, a nie tam gadasz po jak po chińsku. Ja myślałem, że z Chin jesteście. Kto gada? Izraelcianie? Pytam się skąd, a dopiero jak powiedziałem z Izraela, no to powiedziałem, że tak. English? הוא מדבר רעות על ישראל, הוא אמר שאנחנו כלבים. הבנתי. בואי כבר, מה את מדברת עם אחד כזה? רוני. למה התחלת לדבר? רוני. שומר עלינו מהאנטישמיות, כאילו שומר, שלא יבואו מתנגשים או כאילו יעשו לנו משהו בלי ש... את חושבת שזה יכול לקרות? כן, זה יכול. היום בבוקר היינו 3 אנשים מבוגרים יחסית, שרק שמעו שאנחנו מישראל ודפקו לי פרצופים ואמרו שאנחנו קופים וחמורים ועוד שנייה כאילו היה מכות שם. הם לא אמרו שום דבר כזה. לא? לא? הם כן. לא? Close the window and stay in your room, okay? מה אתם לא יוצאים? לא קשור לעייפות, מה, הייתי יוצאת. יש ניאו-נאצים, כאילו פה בפולין, שיש סכנה, יש לנו סכנה, כי נגיד הם יכולים לדפוק לנו בדלת בלי שנדע מי זה, ויכולים להתחיל לזרוק דברים מהחלון. זה מה שנגיד הסבירו לנו בארוחת ערב, הביאו לנו תדרוך, שתכלס אנחנו לא במדינה אוהבת, אנחנו במדינה יחסית עוינת. נגיד אם יגלו איפה אנחנו עושים לנו פה הפגנות בחוץ, או אבנים זרקו על... הסבירו לנו אתמול בארוחת ערב. מי הסביר? השב"כ, תשמע, זה דפוק, אנחנו אוכלים בשרה, פתאום הבא יש לי כמה דברים בשיא העדינות. אתה רואה כזה אחד כזה, אשכנזי חמוד כזה, פתאום מתחיל לדבר איתך על ניאו-נאצים וזה, כולם היו בשוק, לא יכולים לסיים את האוכל. סך הכל בשביל הביטחון שלנו, אז כאילו, אסור לנו לצאת, ישר אחרי ארוחת ערב אנחנו צריכים להיכנס לחדרים. למה? כי הם אנטישמים. הם לא הכי אוהבים אותנו. בדיוק. עכשיו אנחנו נכנסים לשדה תעופה, זה קולט שם חיילים, הולכים כמו משטר הנאצי. חיילים הולכים לך כזה ישר, יש להם כזה פרצוף כזה, רע כזה. אלה שדפקו לנו את הדרכונים שלנו, נראה כמו קציני אס-אס. It's true, of course it's true. I agree with you. It's true, you have to. You cannot let it go down, but you can't keep playing on it as heavily as some people do. It's got to be moderate. But ADL is like one of the people who plays quite heavily. No, we're moderate. No, ADL plays heavily. There is not a speech. I'm feeling it. There is not a speech. Then show me you're not here. I'm not talking to her. I'm not talking to her. What is he? What are you, the Mossad or something?
все время слышим, что есть очень сильный антисемитизм. Где? Здесь? Неправда. Что Неправда. неправда? Этого Что неправда? нету. Ну нету, понимаете? Нет его. Потом, понимаете, А почему говорят в многие Израиле? евреи сами виноваты. Вот представляете, вот он работает на заводе. И он плохо работает. И его не двигают по службе, не продвигают, карьеры нет. Он говорит, это потому что я еврей. Я говорю, ну я же тоже еврей, а я главный технолог завода. Как же тебя-то, нафиг, тебя антисемитизм, а ко мне нет? А почему в Израиле говорят, что здесь очень сильный антисемитизм? Ну что-то надо говорить. Ну что-то надо говорить, как-то себе надо оправдывать. И все свои неудачи в жизни человек это объясняет. Вот я был еврей, вот меня притесняли, вот мне не давали дорогу. Ну хорошо, ты приехал в Израиль. Там тебя никто не притесняет. Что ж ты здесь не продвинулся? I didn't אם זה לא טוב שיש לנו בעצם את הלוג הזה מאחורינו שם? תושבי ישראל שגרים פה בעצם. קודם כל, שאלה מאחורי מה? ומי זה אנחנו במקרה זה? הלובי הזה תומך בימין הישראלי, הוא מאולמרט ימינה, חביבם הוא ביבי נתניהו, וימינה מביבי, מעבר לביבי נתניהו, הימין הכי קיצוני. כאשר הייתה ממשלה שמאלית כאילו, היחסים היו רעים מאוד. ההתלהבות צנחה. כוונות מאחורי הארגון הזה הן כוונות טובות, לא באנטישמיות זה מטרה טובה. אני כבר לא יודע, אני לא בטוח. אני כבר לא יודע, אני לא יודע מי משרת פה את מי. אנחנו אותם או הם אותנו. אם אנחנו מכתיבים להם מדיניות או שהם, כמו שאמרת קודם, או שהם מכתיבים לנו מדיניות. אף אחד מהם לא לוחם באנטישמיות. הם לוחמים נגד ביקורת על ישראל. זה שני דברים לחלוטין שונים. כמעט שאין אנטישמיות באמריקה, זה אגדה. אין, ממש אין. לו הייתה, אז גם השתולה הייתה מתנהגת אחרת. אין. התופעה הזו שנקראת אנטישמיות היא קיימת רק בתקשורת הישראלית ועל ידי כל מיני פונקציונרים יהודים בעולם שהם מתפרנסים מזה, שהם לוחמים באנטישמיות. איפה יש אנטישמיות? אין כלום. בעולם בישראל מצבה של היהודים באמריקה מצבם לא היה כמו היום. מה, אנטישמיות זה המצאה ישראלית? המצאה יהודית? אנטישמיות? אנטישמיות היום? מידה רבה כן. כל אחד פוחד מאנטישמיות בגלל הזיכרונות ההיסטוריים, והיהודים מפוחדים תמיד. באמריקה היהודים, כמה שהם חזקים וכמה שהם מושלים באמריקה למעשה, הם פוחדים מהצל של עצמם. כל רגע, אחרי כל עץ, מסתתר אנטישמיות. בולשיט, אין דבר כזה. אנטי ערבים, אנטי מוסלמים, אנטי שחורים, אנטי מה שאתה רוצה. אנטישמים? פשוט אתה צריך זכוכית מגדלת למצוא אותם, ויש כאלה שהולכים עם זכוכית מגדלת, כמו שרלוק הולמס, ומוצאים אנטישמים.